יחידה נחל, דרגה סמל, תקופה 2002, אזור חברון. מקרה שהיה בכיכר גרוס. עשינו סיור בחברון רגיל. היה יום חם בטירוף. והסתובבנו לנו בקסבה. קיבלנו הודעה בקשר שיש איזה אירוע בגרוס. ושמנו ספרינט מטורף, בשיא החום, עד שהגענו. והגענו והיו שם שני ילדים פלסטינים, בני לא יותר מ-15-16. אחד מהם שכוב על הרצפה עם ידיים פתוחות, רגליים פתוחות, בשיא החום. היה לוהט רק לגעת ברצפה עם הידיים. לא הבנתי איך הוא יצא בלי קביעות. והחבר שלו עומד מעליו, ושניהם מפוחדים עד דמעות. הילד על הרצפה בפירוש פחד בטירוף. הוא כבר הספיק להשתין במכנסיים. אני לא יודע איזה עוד אירועים הוא עבר עם החיילים. אבל זה היה אחד האירועים הכי משפילים שראיתי בחיים שלי. והמפקד שהיה בגרוס, בחור ענק, גורילה מפחיד, אותי הוא תמיד הפחיד. עמד מעליו וצעק עליו וצרח עליו וניסה להוציא ממנו מידע על איזושהי סכין יפנית שהוא ראה עליו. והילד הוציא כבר את כל מה שהוא הספיק להוציא. והוא רק פחד ורק בכה. ומעבר לזה, לא הבנתי מה עוד המפקד ניסה להוציא ממנו. ואנחנו הגענו, והקצין לקח את המפקד לצד והרגיע אותו. הוא לקח את שני הילדים ושאל אותם מה העניינים, והוא קצת נזף בהם ושחרר אותם בסוף הביתה. והילדים, אם אני הייתי אחד מהילדים האלה, בוא נגיד שפרו שלום לא הייתי יוצא. לא הייתי יוצא פעיל שלום מהאירוע הזה. הייתי יוצא קיצוני לכיוון ההפוך.